מסריט, מסריט. אני לא אראה את זה, אל תדאגו. ואחר כך תן לנו תמונה. רק הסרטה. תמונה זה מת, הסרטה זה חי. חתונה של אלעד. דברו כמה שאתם רוצים. כבר צילמת? לא, זה מסריט עכשיו. זה עם המוזיקה, עם הכל תשמעי. זה חצילים, לא? אל תצלם סתם. תצלם איפה שאני ורוני וכל אלה מופיעים. תחזיק בבקשה ילד. תחזיק. תצלם איפה שרוני ו... אפשר לקבל שנייה? מוטב שלא תצלם אותי. תודה. האובייקטים שאנחנו מכירים, אני יכול לצלם 3 שעות מה את מי שאני רוצה. את החתן קלה, הנה את החתן קלה. בסדר, אני מצלם. החמודה. תמונה עם החתן והכלה. בסדר, תראי שם את התיק שלי ואת הזה.